טווס החלומות, כתבה ריקי זקן. יש לי חלומות על איפה שהייתי ועל איפה שעוד לא. יש לי חלומות על ארצות רחוקות. ובכל החלומות אני ממריא, בכל החלומות אני אף במרומים. לא טייס, בחלום לי הס, בחלום אני טווס. טווס צבעוני עם כנפיים גדולות, אני טווס החלומות. ואני קורא לאימא, בואי מהר לראות, תראי, אני טווס החלומות. אך אימא מגיעה, והטווס נעלם לו. אז אני מחכה שיגיע שוב, הלילה החשוב. כי יש לי חלומות על איפה שהייתי ועל איפה שעוד לא. יש לי חלומות, אני טווס צבעוני עם כנפיים גדולות.